תלמוד עשר ספירות, הדף היומי. לומדים היום בעזרת השם, עמודים א' מ' ג', א' מ' ד'. אנחנו נמצאים באלף מ' ב', בטור ב', בחלק י' א'. ואינה נתבהר לך היטב איך שד' הפרקים התחתונים שנשארו בנהי דאריך נכפלו ונעשו לחגת נהי עם דזיר אנפין. למדנו שהם עלו לחגת, שכל נהי עלו לחגת, משליש של יום לנצחות נעשו בית הדדים באבא ואמא, מתיפרת נעשה הכתר ומיסוד התמון בתיפרת נעשה, סליחה, מהתפארת נעשה חוכמה ומהיסוד דעתי כשבתפארת נעשה כתר, מיסוד נעשה בינה, ללמד גם איך הוא נעשה, ואז מבית השלישים התחתונים שהתקפלו נעשו מכל אחד עם ארבע בחינות, שני שליש די נצח שלש ועוד שני שלישים די עוד, הם נכפלו ונעשו כל שאר הספירות. על דרך שביר הרב כאן בעוד פעם, אשר עם החוכמה שנוטל מתפארת דאריך והבינה שנוטל מיסוד דאריך הם תת בחינות. גם נתבהר היטב מה שאומר כאן באות נון א', מה אומר? שחצי יסוד דעתי כיומין תוך חצי התחתון דרך אנפין נעשה לבחינת כתר וזיר אנפין. מה זה חצי יסוד ומה זה חצי תפארת? ואין להקשות עם מה שיסוד העתיק מסתיים בחצי עליון, בחזה דאריך. והרי אתה אומר שהוא תמון בחצי התחתון דתפארת. איך אפשר? אז התשובה על זה, ולא מתלבש כלל בחצי התפארת התחתון, ממשיך את השאלה. אמרנו לעמוד מ' ג', אלף מ' ג'. כי הכוונה היא על שעת הזיווג, שאז הנהי דאריך עלו לחגת למעלה מחזה. היה אפשר לומר אולי במקום הנהי התנהי, דיינו גם שליש תחתון לתפארת עלה למעלה מחזה. ונמצא יסוד העתיק מלובש גם כן בחצי תפארת התחתון דאריך בשליש תחתון ששייך ללמטה מטבור שעלם על משזיר אנפין זה הצילות. לכן גם הוא משתתף בבניית זיר אנפין בעיבור. שליש תחתון לתפארת עולה לשליש עליון לתפארת. שם בקביעות מלביש יסוד דעתיק, שהופך להיות כתר דזיר אנפין. ומה שהוא אומר שהוא רק בכוח, ולא בפועל. הוא כי אתה, הזיר אנפין הוא כולו, בקומת נהי, דיינו בעיבור. לכן כתר הוא רק בכוח, כיוון שאין לו עצמאות. ראש זה אומר, כתר זה אומר עצמאות. ואין לו היכר אפילו בהחגת הנכללים בו. כל שכן, בכחב. מכל שכן, בכתר חוכמה בינה. אם אין לו בחגת, אז בטח שאין לו בכחב. וזה שאומר שעניין התקל... למה מכל שכן? תגיד גם, אלא הוא הרי בעיבור לצורך קטנות. וגם כשיוולד יהיה לו רק חגת נהי. גם חגת לא ניכרים עדיין כי הוא בעיבור. אז אפילו כשיוולד הוא יצטרך לעשות עוד עיבור בשביל לקבל את הכחב. אז לכן אומר כל שכן, שהכחב עדיין נמצאים רק בכוח. וזה שאומר שעניין התקללות זה ככה, בפירושו בכוח, דיינו, שאחר לידתו וגדולתו, דיינו, אחר עוד עיבור שהוא עיבור ב', התגלו בו העשר צבירות האלו, שאמרו כאן, דיינו, את הככה. אז מה עד כאן הסביר לנו? הסביר לנו שהעשר צבירות נובעים מהתנהי דאריכנפין. מדוע מהתנאי דאריך אנפין? מה זה מעניין אותנו התנאי דאריך?
הרי זה לא נסירה שהם לוקחים את הספירות שלו. הוא מראה לנו דרך זה איך הוא נבנה. וברור שכל מה שמדובר, שזירנפין נבנה מהרשימות של זירנפין עצמו. זירנפין האלה מקבל כוח מהתני שאיתם הוא עולה. הוא עולה עם ג' בחינות ני, כמו שלמדנו. והעיקר שבהם הוא עריך אנפין, כי עליו הוא מלביש. לכן הרשימות שתמונות בתוך אותם נהי דעריך, או תנהי דעריך, אנחנו לומדים איך הסביבה שלו, שנקרא תנהי דעריך, בונה אותו. ואין להקשור. למה אינו חושב בית פרקיני לאינדן, צריך ועוד דעריך, כחלקים הבונים את זעיר אנפין, בעיבור. אלא שהם נעשים דדים בעבבים. אבל שליש תחתון זה תפארת דעריך לבד, הוא כן בונה אותו. זאת אומרת, אם אתה מדבר על השליש העליון, ואתה אומר ששליש עליון זה נצח, שליש עליון זה הוד, לא בונה אותו. למה שליש עליון תפארת, שנעשה חוכמה, כן מצטרף לזירה. מה מיוחד בשליש העליון הזה? למה הוא לא נהיה באימא עוד איזושהי בחינה שתבנה את זעיר אנפין לאחר שיבלד. כמו שמהדדים הוא קיבל את החגת שלו או את הגדלות אחר כך. והוא תשובה. כי כל זמן שאין זיווג בראש אין בו תיקון קווים. ועל כן אין לחשוב אלא שליש עליון זה קו אמצעי לבד. שוב שליש תחתון, זה תפארת דעריך, שאלה לחגת, ולא נצח ועוד שהם הקצוות. כי הם מתגלים בזעיר אנפין רק בעת גדלותו. כמו שהתבהר להלן, למה אין לחשוב אלא שליש עליון זה קו אמצעי? ראש נקרא שלמות. בבית קווים אין שלמות. שלמות יכולה להיות או בגדלות, על ידי זיווג, או בכוח של חפץ חסד, שנותן הרגשת שלמות. לשליש תחתון דתיפרת יש חפץ חסד. לכן שלמות זו נותנת לו אפשרות לבנות ראש לזעיר אנפין. בעוד שבית הקצוות לא נותנים שלמות. לכן הם לא יכולים להינתן לו, אלא לאחר שהוא יעלה להיות ראש. כי הנצח ועוד שהם קצוות, הם הופכים להיות דדים, באבא ואמא. ובהם משתמש להגדלת הקטנות. אז אם נגיד את התשובה יותר בקצרה, יותר אולי בשפה ברורה, שואל, אם אתה אומר לי שהתנהי, כולם עלו לאבא ואמא, אני מבין. אבל אם מתוך התני שעלו, שאתה אומר לי, אי אפשר לעשות ראש, עדיין הוא מעיבור, אז זה בסדר, אז אני יכול להבין. אבל למה דווקא את התפארת, הוא כן מצטרף לבנות את זעיר אנפין, והנצח עוד לא מצטרף, השליש עליון זה נצח, השליש עליון זה עוד לא מצטרף. תשובה. כי ראש זה נקרא שלמות. ותפארת יש לו חפץ חסד. אז הוא יכול, בגלל שהוא ללחגת, לעבוד ראש. ומה עם נצח עוד? נצח עוד אין להם חפץ חסד, וגם ראש הם לא יכולים להיות. כי ראש אין לו. אם היה להם תכונה כזאת, שבה במקום להיות ראש, כמו חפץ חסד, אז הם היו יכולים להצטרף מיד לראש של בניית זעיר אנפין. אבל הם לא יכולים. כי אין להם את התכונה הזאת. המדבר מכל האמור הוא, שעיקרו של זעיר אנפין, הוא שליש תחתון דנצח דעריך. למדנו שכל אחד מעניים מתחלק לשלושה שלישים. חבד, חגת ונהי. כמו ראש תוך סוף. שליש תחתון, או בחינת נצח, די נצח. אז עוד פעם, השליש תחתון הוא נהי.
מתוך הנאי, הנצח זה נצח, הוא העצם, והשאר הם התקללות. בגלל שמדברים מרי חמפין, אז הוא מהווה את שורש הכלים. כי הרי חמפין הוא כנגד כתר, וכתר הוא שורש הכלים. ונצח הוא מבחינת שורש הכלים, הוא עצם הכלים מצד זעיר אנפין. ולכן הוא בונה את התפארת והיסוד, דהיינו קו אמצעי זעיר אנפין, שהוא העיקר זעיר אנפין מצד האורות. זה מה שאומר ששליש תחתון לנצח, והוא בונה את זעיר אנפין. והמלכות שלו הוא שליש תחתון דאריך של זעיר אנפין, שגם היא עיקר, היא עיקר המלכות מצד חגת נא. מצד חגת נא, חסד גבורה תפארת הם כנגד כתר חוכמה בינה. נצח ועוד הם כנגד זעיר אנפין ומלכות. אז נצח הוא עצם הזעיר אנפין, ועוד הוא עצם המלכות. לכן מהם נבנה זעיר אנפין ומלכות. לכן אומר, המלכות יש לי שתחתון דעות זעיר אנפין, והם, מבחינת נהית זעיר אנפין, ושאר הספירות, חגת ככה, באות לו, על ידי בית מיני התקללויות. א', היא התקללות נהי בחגת, שנעשה בעריך אנפין, על ידי התייחדותו עם עתיק לפרצוף אחד, ונמצאים הנהי דעריך, במקום נהי דעתיק, שהם מבחינת חגת דעריך. זאת אומרת, שהם עלו, הנהי דעריך, למקום חגת דעריך, ששם נמצא גם, נמצאים גם אבבים, וגם נהי דעתיק נמצאים שם. ומתקללות זו, שנגרמת בהתחלה מביאת אור הפסג, ביטול הפרסאות ועליית נהי לחגת. מתקללות זאת מתקפלים השלישים התחתונים והאמצעים דנהי דעריך מבית בחינות. מאיזה בית בחינות? מחגת ונהי. נהי יש להם מצד עצמם, כי זה נהי שעלו לחגת. יש להם גם את בחינות חגת, שהם עלו והתקללו בהם. אז אני אהיה אצלם עצם, והחגת תהיה התקללות. ומכאן, מרוויח זעיר אנפין את החגת שלו. ממה? מההתקללות של נהי בחגת. זה התקללות דמין א'. ומתקללות דמין ב', דיינו. התקללות דמין ב', דיינו, מה שג' השלישים אילאין דנהי דעריך. מצטרפין אז ממה שג' השלישים אילאין דנהי דעריך מצטרפים מג' השלישים תתאין דחגת דעריך ונעשים לבחינת חגת לצורך גדלות דעה בבימה הנה, זעיר אנפין נוטל מהם מבחינת הכחב שלו. אז הם ייתנו לזעיר אנפין גדלות, עכשיו הם מקבלים עבורו במשמרת. הנה, זעיר אנפין נוטל מהם מבחינת הכחב שלו כאן. אלא, בימי עיבורו, כל עוד שאין לו בחינת זיווג בראש, אינו נותן מהקצוות שם נצח ועוד, אלא מתפארת לבד. שהתפארת נעשית חוכמה לזעיר אנפין בעיבור. ואפילו מיסוד אינו נותן. למה? הרי אמרת לי שהוא לוקח את הבינה. הוא אומר כי גם שהוא שליש אמצעי, הכוונה לקו אמצעי, כמו שליש תחתון זה תפארת, שהוא קו אמצעי,
מכל מקום, כיוון שהוא בערך הנפין, למטה ממסך לסיום, המסתיים בתפארת שלו. הכל אינו ראוי לעלות ולעשות לחגת. היות וערך הנפין ילמד מנקודים. והיות והוא מייצג את הנהי, ושם הסיום הוא בתפארת, כך נחשב, אז היסוד הוא מחוץ לקו האמצעי. אבל כשיבלת זה רנפין, אז היסוד כן יעלה. למה? כי הוא יחשב מיחס עמה ולא מיחס עמולית שהוא ערך הנפין. אז אם כל המחשבה מצד ערך הנפין, אז זה יחס עמולית, זה יהיה בעיבור. ובעיבור, לומדים אותו מהסיום שנעשה בתפארת. ואז היסוד יחשב לחוץ למדרגה שלא יכול לעלות לבחינת ראש. אבל כשיבלת זה רנפין, אז היסוד כן יעלה. לכן הוא אומר לנו, מכל מקום, כיוון שהוא בערך הנפין, למטה ממסך דה סיום, היסוד, בערך הנפין, למטה ממסך דה סיום שמסתיים בתפארת שלו, בגלל ערך הנפין, על כדי נורא לעלות ולעשות לחגת כדם. ותדע, שהתקללות זו דמין הבן, תקרא בדברי הרב, התקללות מן ההווה, כאן באות נון ה'. גם נתבהר בית השורשים שיש לזת הנקראים זעיר אנפין. איזה בית שורשים? אחד, הוא מצד הכתר דאק. ששם נבחנים החגת נצח הוד לבחינת כתר החומה בינה זעיר אנפין ונוקבה. יחס ישר. בית, זה מצד הכלים, כן? מצד הכתר, הכוונה היא מצד הכלים. והבית, מצד האבדק. שורש מצד האבדק זה מצד שורש להתלבשות אורות בכלים. ששם ירדו המדרגות באב. כי היה רק אור חוכמה. שבא ואיר בכלים, בכלית הכתר, ואורבינה בכלית החוכמה וכן הלאה. ונבחנים החגת נצחות לחבד זון. ובחן אחד, ובחן א' מצד פרצוף, הכתר דאק הוא בעיקר ביחס הכלים לזירן בלבד. ובחן הבית, הוא בשעה שמתחשבים בהאורות. זה היינו מבחינת התלבשות אורות בכלים. כי לא מדברים מאורות לבד. אז הוא מדגיש שלא אורות, אלא התלבשות אורות בכלים. כאן נזכר לעיל בדף 1000 מ, דיבור מתחיל ועל כן נבחן. ואם זה תבין היטב, ג' השמות המובאות כאן בדברי הרב, שלכאורה נראות כסותרות זו את זו. א', ים הבא לעיל בעוד נון א', מה השמועה הזאת? שיסוד העתיק, שהוא נעשה לכתר, ושליש תחתון לתפארת, נעשה לחוכמה, ויסוד שלו, שנעשה לבינה, הם נעשים יחד לכחב דזיר אנפין. אז מה הוא אומר? שיסוד, שליש תחתון לתפארת, ו... יסוד דעתיק, שיש תחתון דפרת ויסוד דעתיק, נעשים לכחם. ומפרק ימצא ידי נצח, נעשה לו חסד ונצח, פרק תחתון ידי נצח, נעשה לו תפרת ויסוד. פרק ימצא ידי עוד, נעשה לו גבורה ועוד, פרק תחתון ידי עוד, נעשה לו כבר דזירנפין. ולא יודעת בחינות כבר נדברו היטב, שם היחס ביחס הכלים דזירנפין, ששורשם נמשם מפרצוף הכתר דאג. אז זה הדרך הרגילה שלמדנו. עד לכאן שמוע א', מה היא שמועה א'? כמו השיר שאנחנו יכולים לראות כאן, זאת שמועה א'. דהיינו, משליש עליון זה תפארת, והיסוד העתיק, ויסוד נעשה הראש, כתר חוכמה בינה. מהשליש האמצעי דנצח נעשה חסד ונצח. מהשליש האמצעי דעוד נעשה גבורה ועוד.
בשביל שתחתום דה נצח, נעשה תפארת ויסוד, בשביל שתחתום דה עוד, נעשה בית מלכויות, מלכות שבתפארת ומלכות שביסוד. עד כאן שמוע א', שמוע ב' שהוא מדבר מטעם התלבשות, אז עד פה היה שמוע מצד הכלים. עכשיו שמוע ב' מדבר מצד שמוע של התלבשות אורות בכלים. ולכן מדבר מדעת, והכל בכוח. אז אומר, שמוע ב' כאן, אותם פרטים, פרט לחצי יסוד העתיק, אבל הוא מתחלק באופן שונה. אומר כך, משליש תחתון זה תפארת דאריך, נעשה לזירן בין מבחינת חבד. כל החבד. שליש תחתון תפארת. ומבית פרקין תתן די נצח דאריך, נעשו לו חסד ונצח. זאת אומרת, זה לא מתקפל, לבית הפרקים נעשו חסד ונצח. למה לא צריך את הפרק התחתון? ומבית פרקין תתן די עוד, נעשו לו גבורה ועוד. ומיסוד דרך נעשה לו תפארת ויסוד. אז מה חסר לנו פה? חסר לנו מלכות. הרי משהו שחתון דוד נעשה מלכות. פה השתמש ביסוד כדי לבנות את התפארת והיסוד, הקו האמצעי, מה שהשתמשנו בשליש שחתון לנצח. אז יש לנו פתרון לזה, לשליש האמצעי. אבל מה הפתרון? למלכות. אבל לכאורה המלכות בהתלבשות עוד בכלים לא מקבלת אור. לכאורה, כמובן מקבלת מפירוק ה' לו' וד'. לכן צריך לומר שחלק מהאורות שהיא מקבלת, זה מהאור שהיסוד מקבל. לכן לא מזכיר אותה. ונתחר הרי שכאן אני לא חושב בזירנפין כחב, אלא חבד. וגם אם כולם רק בשליש תחתון, זה תפארת, כל הכחה בשליש תחתון תפארת. ולא ביסוד. והעניין הוא, כי כאן מדבר מבחינת התלבשות אורות בכלים, כאן בשמוע ב', שאז יורדים המדרגות, ואין לזיר אנפין, אלא מחוכמה ולמטה. כי כתר יורד לבחינת חוכמה וכו'. ואף על פי שאין בעובר בחינת זיווג ותיקון קווים בראש, גם אין לו משום, זה בחינת דת, לפי שמוע א'. אומנם, הכוונה היא מבחינת כוח לבד, ולא מבחינת פועל. אומנם, הכוונה היא, אמרנו מבחינת כוח ולא פועל, זה היינו מה שעתיד לצאת בו, מאותם השורשים בעת גדלות. ונודע שבעת גדלות נעשים ג' שלישי מילאין דנהי דאריך לחבד, זה זעיר אנפין. ושליש תחתון דתפארת דאריך, הם מבחינת גלגלתא, דהיינו כתר, לחבד דזעיר אנפין. ועל כן יש גם עתה בעיבור הערת כל החגת החבד העתידים לצאת בו בגדלות מבחינת רשימות בכוח. ונמצא אתה ששליש תחתון לתפארת כולל בתוכו את נצח ועוד העליונים. למה? כי הוא קו אמצעי שכולל את בית הקווים. ויש לשים לב שהם בהתכללות ולא עצם. למה? זאת אומרת, היסוד מכיל, הקו האמצעי הזה, סליחה שהתפארת, מכיל גם את בית הקווים, גם את נצחות. חוץ מהנצחות שנמצאים בימין ושמאל. שמה היה איתם? מה קרה איתם? הם נעשו בדדים. אז אם היית אומר לי ששליש תחתון זה תפארת כולל בתוכו את נצחות, והם עולים להיות כחב, אז מה קרה עם הדדים? מה עלה לדדים? זאת אומרת, רק בהתכללות. בהתכללות בקו אמצעי. אז תפארת כולל בתוכו את נצחות העליונים. גם שליש עליון די יסוד מבחינת כוח לבד. וכן נצח כולל בתוכו חסד נצח של הגדלות. וכן עוד כולל בתוכו גבורה ועוד של הגדלות. וכן יסוד כולל בתוכו תפארת ויסוד הגדלות. דיינו. מלבד השליש עליון די יסוד שנעשה בגדלות לבחינת דעת.
לכאורה, אומר זאת כאן בשמוע ב', אבל חלוקה זאת, דיינו, פירוט זה שייך לשמוע ג', להלן. שגם בשמוע ג' נלמד שמדבר מטעם התלבשות אורות בכלים כמו בשמוע ב', רק בלי פירוט. ובשמוע ג' מפרט. לכן ההבדל בין שמוע ב' לשמוע ג' יהיה עניין של פירוט. אבל ההבדל בין שמוע א' לשמוע ב' והג' הוא מה שמדבר בשמוע א' מצד הכלים, ולא מצד התלבשות אורות בכלים. באופן אומר שכל המדובר כאן בשמוע ב' הוא מבחינת התלבשות העצמות וכלים די גדלות, שהם כלולים אתה בהעובר מבחינת בכוח ולא בפועל. ועל כן מצייר אותם כמו שהם עתידים להיות בגדלות, עם ההגבלות שנצחות לעיבור. כמו שלא מקבל כעת את השלישים מיליונים, זה נצחות לגר שלו. אלא מקבל את כל הגר מהתפארת. כי אם זה היה באמת ממש כמו בזירה, אני צריך להגיד שכל השליש עליון יהיה הגר שלו. אבל הוא אומר רק מהתפארת. למה? כשיש עליון דנת, כשיש עליון דעות, צריכים לעשות דדים. אז עד כה למדנו את השמוע א' והשמוע ב'. בשמוע ג' בעזרת השם נלמד בשיעור הבא. ממה למדנו שהנהי הופכים להיות ראש? למדנו שראש יכול להיות או מכחב או מחגת. ושאלנו שאלה, איך מהזירנפין, איך זירנפין יכול להיות לא ראש אם הוא בנוי על בחינת הנהי? ועל זה ענינו, היות ושליש עליון דנהי עולה לחגת, אז אותם שליש עליון שעולים לחגת, הם נעשים לו לראש. כי אחרת לא יכול להיות לו ראש. אבל לא יצור שנולד בלי ראש, הוא נולד עם ראש, רק שזה ראש בהתקללות. זה גם אומר שלכן את הראש הוא מציג על ידי דבקות. ולכן את הראש הזה, לכאורה, נצח ועוד, ובגדלות בזירנפין, אנחנו לומדים שהשליש עליון עולה בנהי החגת. אז פה בעיבור, בשמוע ב', הוא אומר לא כך, הוא אומר רק התפארת עולה. למה רק התפארת עולה? כי מדובר בעיבור. אז אם זה בעיבור, אז למה אתה אומר לי שזה נעשה מתפארת? אומר, כי תפארת כולל גם נצחות. בהתקללות, כי קו אמצעי כולל גם נצחות. אבל כל הרעיון ששליש עליון נעשה לראש בזירנפין, הוא בגלל ששליש עליון עלול לחגת. וחגת יכול לעשות ראש. בניגוד למה שאנחנו לומדים, שהוא נעשה מהמי ונהי לא יכול לעשות ראש. לכן בא לומר לנו שזה קורה ככה, רק ההבדל הוא אם זה בעיבור או בפועל. אם זה בפועל, גם בית השלישים, די נצחות שעולים להיות דדים עכשיו בעיבור, הם חלק מהראש דזירנפין. זאת אומרת, אחרי שהוא קטן ונלמד בחלק י' ב' איך הופך מקטנות לגדלות זירנפין, אז מהחגת שלו אנחנו רואים שנעשה ראש. איך? אותם שליש שעלו לחגת, כולל הנצחות. שאלות חזרה, שאלה ראשונה. מים בית מיני ההתקללות וכיצד משפיע כל אחד מהם. שאלה שנייה. אילו ג' שמועות יש? ומה, לא ג' אלא ב' מספיק, מה הם ב' השמועות מתוך הג' שישנם? פרט כל אחת מהן.
והדגש את ההבדל העקרוני בין א' לב'. שאלה שלישית, מה ההבדל בעשיית הראש בשמועה ב' בין מצב העיבור שהוא בכוח למצב זירנפין בפועל, ומדוע קיים הבדל זה? שאלה רביעית, מדוע אין מחשיב המלכות בשמועה ב', בעוד שבשמועה א' נעשית המלכות משליש תחתון דעוד? שאלה חמישית, מדוע בשמועה ב' מחשיב בחינת דעת ואינו מחשיב כתר, ואילו בשמו א' הפוך, דהיינו מחשיב כתר ולא מחשיב דעת? עד כאן היום, תודה רבה.